פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ובית אביך אל הארץ אשר אראך. אעשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה. ואברכך ואברכך בנקלך אור ונברכו בך כל משפחות האדמה וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני. וילך איתו לוט, ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן. ויצאו ללכת ארץ הכנען ויבואו ארץ הכנען ויבוא אברהם בארץ על מקום שכמת אלון מורה והיה כנעני אז בארץ. ויאמר וירא אדוני אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו. ויעתק משם הארה, מקדם לבית אל, ויתר לו בית אל מים ועין מקדם, ולמי שם מזבח לאדוני ויקרא בשם אדוני, וישא אברהם הנוך ונשאו הנגבה. עשרה דורות מנוח ועד אברהם, כך אומר פרקי אבות, התנא בפרקי אבות. 10 דורות מנוח ועד אברהם, שהיו כולם מכעיסים ובאים לפניו. כל הדורות האלה היו עושים צרות. דור הפלגה, דור המבול, דור המהבול, דור המדרום, כל האנשים שלקחו את כל הטוב לכיוון השני כדי למרוד במי שנתן להם את הטוב. כדי לחוש העליונות ואני, אני, אני ואפסי עוד, כמו שאמרנו, שדור המבול אמרו לקדוש ברוך הוא ויאמרו לאין סור ממנו ודעת דרכך לא חפצנו. 10 דורות רבותיי של מכעיסים, עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. בא אברהם אבינו והצדיק את בריאת האדם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ בשביל אברהם שנקרא ראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם, אל תקרא בהיבראם אלא באברהם, אומרים חז"ל. מה זה תולדות השמיים והארץ בזכות מי? בזכות אברהם אבינו. למה? כל הדורות האלה עשו בלגן. כל הדורות האלה לא הצדיקו את המציאות שלהם. שם כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, קץ כל בשר בא לפניי כמלא הארץ חמס את פניהם והנני משחיתם את הארץ. אומר רש"י, מה זה והנני משחיתם? ואשחית את הארץ. והנני, הנני להסכים עם אותם מלאכים שאמרו לא יברא, צריך למחוק אותו. אני מסכים איתם. זאת אומרת שהדורות הללו כביכול לא הצדיקו את בריאת האדם. הם הגיעו למצב שהם גרמו לכך שבריאת האדם הייתה דבר לא טוב. הייתה חורבן לעולם, והעולם מושחת, והעולם נכחד, לא נשאר פה כלום. מה שנשאר בעולם מאוד יחידי זה היה, חז"ל אומרים שבארץ ישראל לא ירד מבול, כך גמרא אומרת, בארץ ישראל לא היה מבול, וחז"ל אומרים שהיחידים שמתו זה כל אלה שהיו ביבשה, מכל אשר בחרבה מתו. מה זה בחרבה? מה זה אומר? בחרבה ולא בים. דגים שבים, דגים שבנהרות נשארו חיים. למה? הם היחידים שלא השחילו דרכם על הארץ. שזה כתוב שהצדיקים גולגלים בדגים. דגים לא השחיתו דרכם על הארץ. אבל בארץ השחיתו. כלב על כלב היה הולך עם הזאב. התרנגול היה הולך עם הטווס. כך לשון המדרש. כולם היו משוגעים. בני האדם, אנשים אומרים אנחנו בקדמה. טמבל, איזה קדמה? הלכת אחורה. חושבים שהם המציאו עולם חדש. מצעד הגאווה. אבל מצעד הגאווה היה בדור המבול. אומר במדרש שבדור המבול היו כותבים כתובה לזכרים. מתחתנים זכר עם זכר, כותב לו כתובה. והמציאו את העולם? לא המציאו את העולם, אהבלים היו תמיד. רק מה, הם מחזירים את ההיסטוריה המטורפת של העולם שהביאה לחורבן העולם, מחזירים אותה. הם חושבים שהעולם שלהם, הם רוצים לעשות דיקטטורה בעולם. הם מדברים על דמוקרטיה מתי שזה נוח להם, מתי שהם רוצים זה דיקטטורה. שמעתי היום, מישהו אמר לי, לא שמעתי את זה, מישהו אחד מהתלמידים סיפר לי, אומר לי, אומר לי, הרב, שמעת? אמרתי, לא, לא שמעתי כלום, אני לא שומע, אני יושב לומד, לא מה, אני לא מתיק קשקושים, עזוב אותי, זה מוכר לי את הראש, מה היה? לא שמעת מה בנט אמר? מה בנט אמר? אמר, מלא דברים מהמשוגע הזה. לא, הוא אמר שחייבים לצמצם את הכוח הפוליטי של החרדים. מה זה האמירה האומללה הזאת? מה אתה רוצה לעשות, להרוג אותם? מה כאילו, מה אתה רוצה לשים אותם בתאי גזים? מה, וזו האמירה הכי אומללה נגד דמוקרטיה, הרי מה זה דמוקרטיה?
דמוקרטיה זה שלטון רוב, בוא, יש, זה יגיד את שלו, זה יגיד את שלו, וואלה, מי שיהיה, במה נבחר אתה, אתה? אתה לא רוב, אתה ערוב דבר שכין ברד. אתה, שיש מנדטים, אתה צחקת, שלא יכול להיות שבן אדם בממשלה יישב שם בשישה מנדטים, תמיד הוא היה מדבר על זה. ובסוף הוא החמר הזה נהיה שם, ותראה מה שנעשה. על מה הוא מדבר הבן אדם הזה? הרי ממה אתה יושב בממשלה? בגלל שיש כביכול רוב. עם מי? עם הערבים. על הערבים בתוכה תלינו כינורותינו. שוטרים מקבלים בוקסים בפרצוף, יראו לי תמונות, מזעזע, זה לא להאמין. רבותיי, זה לא להאמין. בבני ברק הם גיבורים מפוצצים חרדים, זורקים רימוני הלם ברחובות, כשמגיעים לערבים נהיים שפנים. זה פשוט... איפה אתם? הגעתם לרמלה, לרמלה, ברחתם עם האוטו. בואו נעושים מהם פורפרה. המדינה ביד שלהם, שתבינו, רבותיי, אנחנו צריכים להתחזק, הקדוש ברוך הוא לקח אותם, שם את המדיים שלהם, זה לא להאמין. זה לא להאמין מה שנעשה פה, זה כאילו מדינה ערבית, לא מדינה יהודית. אתה תמיד מול ערבי, אתה יוצא השם. והם הם הצודקים והכל בסדר. מה זה כל זה? רבותיי, תדעו לכם, כשבני אדם לא מתנהגים כמו שצריך, בני אדם נלחמים בתורה, בני אדם נלחמים במצוות, וכל דבר שבקדושה בשבילהם זה, זה, זה דבר זר, מה אתה מצפה שיהיה? התורה אומרת, הגר אשר מתחתיך יעלה עליך מעלה מעלה. מי זה הגר? זה המהבולים האלה. ואתה תרד, אני לא רוצה להמשיך, לא אתה חלילה, על שונאי ישראל. ואנחנו רואים את זה בעיניים שלנו. מה? דורות שלמים, רבותיי, עברו בעולם הזה, עברו שמדות, עברו צרות, עברו איסורים, ואף אחד לא יסתובב אחורה לראות למה זה קורה. מה טעינו? ממשיכים כסוס כפר עדי נבין, במתג ורסן עדיו לבלום, שום עצירה למחשבה. רבותיי, אין מוח, אין חשיבה, כאילו המוח עמד מלכת. כאילו המוח זה, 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 זה... אתם יודעים, יש, הרופאים אומרים ש... אם יש בן אדם, יש לו איזה בעיה בפנדיצית, מוציאים וזורקים את זה. למה? זה משהו מיותר בגוף. אין שום דבר בגוף האדם מיותר. הקדוש ברוך הוא לא ברא בגוף של האדם ולא בעולם הזה שום דבר מיותר. וכמו שאמרתי לכם הרבה פעמים על דוד המלך ששאל לכאורה שהעכביש והצירה והמשוגעים הם מיותרים, והקדוש ברוך הוא יכריח לו כמה הם נצרכים בעולם. אתם זוכרים את זה, לא? ודוד אומר, בא לקדוש ברוך הוא אומר לו, ריבונו של העולם, למה בראת העכביש? למה בראת הצירה? למה בראת המשוגעים? אמר לו, חייך, שאתה תזדקק להם. והיה, דוד המלך הולך ונכנס, רצה להוכיח לשאול המלך שהוא יכול להרוג אותו, בחיים הוא חשב לפגוע בו, אמר זה משיח השם, והוא לקח את הצפחית של המים שלו, אבל למזלו הרע, כשהוא נכנס אבנר בנר, שהיה שר צבאו של שאול, הוריד את הרגל שלו על דוד המלך. והמדרש אומר שהרגל של אבנר בנר, להזיז אותה, זה יותר קל להזיז עמוד של שי ששוקל טונות, מלהזיז את הרגל של אבנר בנר. הוא היה כזה חזק, אין מציאות להזיז אותו. בקיצור, תחכה פה עד שהוא יקום, וכשהוא יקום, אתה לא תקום יותר. מה עושים? פלא כשכו לה, כשכו בא, שלח כשכו צירה, עקצה לאבנר את הרגל באמצע השינה, הוא הרים את הרגל, ודוד יצא. אתה בא שמחלה, זה מה שיש צירה בעולם. זה אחלה שליח. כפר עליך. אבל של עולם אני מצטער. בטח. שום דבר. מה רבו מעשיך השם? כולנו חכמה עשית. אחר כך אחד רדף אחר שאול המלך להרוג אותו. דוד המלך היה איזה מנהרה, נכנס פנימה. שאול קולט אותו. אמר, בטח הוא נכנס למנהרה הזאת. בא להיכנס למנהרה, בא כשכו מה עשה. שלח הכביש, באותו שנייה סגר את המנהרה. שאול אמר, לא יכול להיות שדוד פה. אם הוא היה פה, היה עובר גורת הקורים. אם יש קורים, הוא לא פה. הלך. אמר דוד, כולם בחכמה עשית. אחר כך, דוד המלך היה בורח, הגיע אצל אחיש מלך גד. המלך של פלישתים. הוא היה מחפש את דוד המלך בנירות להרוג אותו. אמרו לו, הלו, דוד נמצא פה. תביאו אותו. תפסו אותו, הביאו אותו. דוד המלך, מה אני עושה? הוא יהרוג, הוא הורג אותו. איך שהוא הגיע, דוד אליו התחיל לירוק על הזקן שלו. והוא התחיל לצועק, צועק, צורח. עכשיו הוא, כתוב בפסוקים שם, שאשתו הייתה משוגעת, והבת שלו הייתה משוגעת. היה לו שתי משוגעים בבית. עכשיו דוד צועק, הבת שלו עושה, אשתו עושה. אמר, בית משוגעים נהיה. ודוד משתולל ויורק. אמר להם, תגידו, חסר משוגעים, אנוכי, הבאתי לי את המשוגע הזה. דוד המלך זה חכם, לא משוגע, קחו אותו מפה. אמר, השתבח שמך לעד. איזה מזל שברת המשוגעים. כולם מחוכמה עשית. בטח, אני דוד אומר, אם לא היה משוגעים, בחיינו משתחררים מהצבא. וגם היה בעיה, איך תוציא פרופיל 21? חייבים שוגעים. כולם לחוכמה עשית. רבותיי, בקדוש ברוך הוא ברא בגוף של האדם תוספתן, הוא ברא פנדיצית, לא משהו ברא, זה הכל צריך.
לא מוצאים שום דבר מהגוף סתם. הגוף צריך. יש מצבים שאין מה לעשות, אין מה לעשות. אבל יש אנשים שאומרים שהתוספתן או הפנדצית הוא מיותר. אני אומר יש אנשים שהמוח שלהם מיותר. בטוח שהוא מיותר. הם בחיים שלהם בגיל 70 ובחיים לא ישתמש במוצר הזה שקוראים לו מוח. הוא אף פעם לא ישב לחשוב. לא חושבים. למה קורה לנו כל הבעיות האלה? איזה צרות אנחנו שומעים רבותיי, זה נורא והיום. עכשיו, על הערב הזה איפה הייתי? אז עזבתי את הישיבה, קשה לי לצאת, אבל לפעמים אין לי ברירה, זה צער בשבילי לצאת מהלימוד. אבל מה אני אעשה? בית אבלים. מה זה בית אבלים? לפני חג סוכות בא אליי שכן, אמר לי הרב, הנכד של אחותו, לא הרגיש טוב, היה אפתי, ילד בן שנה וחצי, היה אפתי, לא הרגיש טוב, קחו אותו לבית חולים, אמרו שיש חשש לדלקת קרום המוח. טוב? התפללנו, ביקשנו. קודם כל גם יכול להגיד לא. אותה הילד הזה, היה אפתי בבית, הורים לדעים מה קורה, בדקו אותו, לקחו אותו בית חולים. טטטה, פתאום בכלל אין לי מלדבר, אז היה מורדה מונשם, בסוף אחרי יומי אמרו להורים, מוות מוחי. מסוכות עד עכשיו, שבוע שעבר, נפטר הילד, בשנה וחצי. תמידים איזה צערות. שלשום, זה היה. בחור בן 16. בחור ישיבה נסע לעשות מבחן של דיר של משנה ברורה בדרום, חזר מסכן נקלע לאיזה תאונה בין מסעית לבין זה, ירד, היה הולך רגל מסכן, רואים על הרצפה, סיפרו לי, רואים על הרצפה את הכובע שלו ואת המשנה ברורה והילד בן 16 נהרג. אז זה היה מה שנעשה, אני אומר לכם צרות, צרות, שבוע שעבר, רואים, שבוע שעבר, לפני שבועיים זה היה כבר עם האוטובוס עם הילדים, צרות, צרורות, אני אומר לכם, יום שישי אישה אחת הלכה ברחוב, בן אדם עלה על המדרכה, דרס אותה, אישה בהיריון, והתלמיד שלי בישיבה אומר לי הרב, התקשר אליי ביום שישי, אומר לי הרב, זו חברה של אשתי, היא מחכים שנים לילד, עלה על המדרכה, עלה עליה, ערו, ערו, הלכו ילדו אותה בבית חולים, ברוך השם, מצב של ילד טוב, והאמא הייתה מצב קשה, ברוך השם משתפר, אבל דברים מטורפים מה שנעשה. מה אף אחד לא עוצר? אני שואל את עצמי, אני עליי. למה אני לא עוצר לחשוב יותר? חבר'ה, אנחנו צריכים לעצור לחשוב, מה קורה כאן? אברהם אבינו היה היחידי שהתחיל להתבונן. מי ברא אלה? מי זה הבעל הבית כאן? המדרש אומר, אברהם אבינו הלך ואמר, מי בעל הבירה? עד שהציץ לב בעל הבירה ואמר לו, אני בעל הבירה. מה זה? בבוקר שמש, בלילה חושך, הכדור משתובב, בוא נראה איזה עולם מופלא, מי ברא אלה? מה, העולם נברא לבד? אין כאן בעל הבית? אין כאן תכלית? אין כאן מלך שיגיד מה התכלית של האדם, למה חי, למה מת? לא יכול להיות דבר כזה, מה עובדים לאלילים? יש כאלה בתנועת העדר. אה, משתחווים לעץ? משתחווים לעץ. זה, תגיד לי, מה זה השטויות הללו? מה זה נראה? אתם נורמליים? כמו, בדיוק, כמו שאני אומר לכם תמיד, רבותיי, זה בדיוק בגדי המלך החדשים. כולם בטוחים שבאמת מי שחכם רואה את בגדי המלך. וכולם אומרים, המלך איזה בגדים חבל על הזמן. וכל אחד רואה שהוא אהבל. אז מה, אני אגיד שאני אהבל? מה, אני אגיד שאני לא רואה את הבגדים והמלך הערום? יגידו שאני דפוק. אז איזה בגדים, אדוני המלך, אנשים היום רואים שטויות, איזה בגדים אתה לובש, בוא נה, אתה נראה פצצה. אתה נראה אחרי הפצצה, איזה פצצה? תראה, אתה נראה כמו גוי. מה עשית קעקוע ליד שלך? אתה נראה כמו גוי. מה עשית קעקוע? את נראית כמו גויה. מה זה התספורת הזאת? את נראית גויה. מה זה המלבושים הערומים האלה? את נראית גויה. מה זה הצורות המאכל שאתה אוכל שרימפסים ופירות ים? בן שלי סיפר לי, בא לפה ליהוד, אמר שלי שמואל, שיהיה בריא, רבי שמואל. הגיע ליהוד, נכנס לאיזה מסעדה. אמרת לו, כן, שלום עליכם, להכין לכם שולחן. אומר לה, תגידי, איזה השגחה זה פה? אומרת, לא איזה השגחה, זה משגחה, מסעדה של פירות ים פה. את רואה חרדי, תגידי לו, לך מפה. להכין לכם שולחן? תערוך לפני שולחן נגד, צוררה, התפענו, וודשק, איך אתה... אנשים אוכלים פירות ים, בואי נעת היהודי. בואי נה, את יהודיה, אתם אוכלים חזיר, אתם נורמליים. עד לאיפה? עד לאיפה? כאילו בואי נה, זה מטורף. רבותיי, תדעו לכם. אנשים מאבדים את זה, אבל לחלוטין. נסים להילחם בקדוש ברוך הוא. שבוע שעבר הראו לי סרטון, אתם לא מאמינים. רבותיי, מגיעים בארץ, יש כבר כמדומני 3 או 4 קרמטורים שורפים גופות. אנשים לא רוצים להיקבר.
אתם לא מאמינים, מגיעים אליך הביתה, מגיעים לאנשים מבוגרים הביתה, אנשים עם פרוספקט, ושואלים אותך, הוא רוצה להישרף בקרמטוריום, ואיזה עציץ הוא בוחר לעצמו? נותנים להם עציצים, 30,000 שקל עציץ, עם החול שלו, ומגדלים בפנים עציצים איזה צמח, ואומרים, אנחנו עושים חיים מהמוות. וואו, וונדרפול. ואולי אתה רוצה שיפזרו גם את האפר שלך קצת בים המלח. רבותיי, רואים משפחה, אחים ואחיות, אמא אבא, שהאמא מתה, עולים בכדור פורח, יש להם את האפר אחרי ששרפו אותו בקרמטוריום, סורכים את האפר, ומפזרים אותו מעל עמק ישראל. הכדור פורח נוסע, ופתאום עף קצת מהאפר, על הגוף שלהם, של הילדים, אז הם עושים סטלבט. אמא עפה עליי! אמא עליי! עוד שקל! הם צוחקים! אנשים נפלו על השכל שלהם. אני בוחר דווקא לזה, להיות בים המלח, אני רוצה להיות... תגיד לי, מה הולך כאן? כן, כן, רבותיי, העולם הולך ומשתבש. העולם הולך ומשתגע. שבוע שעבר אני אמרתי להם, יש לי אחד התלמידים שהוא שלח לי, הוא אומר לי, הרב, יש איזה חוקר רוסי שחקר את כל העניין של הקומוניזם בעולם. קומוניזם זה, רבותיי, זה הדבר הכי הזוי שקם עלי אדמות. זה אנשים הכי אכזרים שאנשים היו מצדיעים להם ברמות, למה אנחנו הולכים רחוק, רבותיי? פה במדינת ישראל, קיבוץ השומר הצעיר, אתם לא מאמינים. רבותיי, בקיבוץ השומר הצעיר גידלו אותם על אהבת סטלין. אדם שרצח 60 מיליון בני אדם. רבותיי, סטלין הרוצח, השפל, המלוכלך, איזה מילה שתגיד, זה מתגמד. היטלר יכל להיות אולי אחד התלמידים הקטנים שלו. והכל בשם ההומניות וכו'. ובשקר הכל מאחורי. רבותיי, קיבוץ השומר הצעיר היו לומדים כל יום על סטלין, ומראים מי זה העוזרים שלו, ומתגעגעים אליו, ובנהל הקיבוץ אומר, הלוואי, הדמיון הכי גדול שלי, זה שיגיע היום, והייתי יכול להכניס את סטלין לפה, ולהראות לו איזה דור אני מגדל. איך אפשר? תגידו לי אתם, רבותיי. מה? אתם שומעים מה אומר החוקר הרוסי הזה? הוא אומר, חקרתי במשך 30 שנה את העניין המטורף הזה שקוראים לו, זה הזוי, איזה רשעות. שוחטים אנשים, מתעללים בהם. היו לוקחים לעשירים את כל הכסף שלהם, ומשאירים אותם לעבוד, אנשים אוכלים מרוב שלא היה מה לאכול, אוכלים אחד את השני, דברים הזויים. הזויים. הוא אומר, חקרתי את כל זה במשך שנים. תקשיבו מה הוא אומר, אתם לא מאמינים. הוא אומר, נברתי בספרים כמו תולעת, אין ספר שלא קראתי על זה, אין היסטוריון שלא חקרתי אותו על זה, והגעתי למסקנה אחת, רבותיי, חוקר רוסי, מהרגע שהאדם החליט להוציא את האלוקים מחייו, הגיע לעולם כל החורבן הזה. שמעו מילים, ותשימו לב, תמיד במדינות הללו, תמיד, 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 במדינות הללו ששלט איך קוראים לזה שכחתי? הקומוניזם? לא הרשו שמה לעבוד שום עבודת פולחן. ויהדות הראשון שלו, ושום דבר אחר לו. סטלין, אוי ואבוי, מי שהיום מתעסק. שם היו מרזו אנשים לסיביר על זה שהם... תראו היום את הג'אנג'ין הזה, המשוגע הזה, שם בצפון קוריאה. כל מקום, סין, גם כן, אותו דבר. אוי ואבוי למי שיתעסק במשהו שמזכיר אלוקות. כי זה... ודאי, זה משהו שהוא מכניס... רוח וזוח ותואר וזה המחקנות, דברים שמה שלא יכולים להתאחן, וזה מה שקורה בעולם. אברהם אבינו רצה להראות לכולם, חברים, אני חקרתי ואני בדקתי. אני רוצה להגיד לכם שהטמבל הזה שקוראים לו נמרוד, שכולכם סוגדים לו, הוא אינו אלא רשע מרושע שרוצה לסחוף את כולכם. זה שאותי הוא לקח בתור קורבן לסרוף, את כולכם הוא רוצה לקחת. אנשים סוגדים לבשר ודם, לטיפשים ולעריצים, לרשעים ולמרושעים. זה מטורף. רבותיי, אתה רואה אנשים הולכים בתנועת העדר, כמו שאמרתי, המלך ערום, ואומרים, וואו, איזה בגדים. ושבא ילד קטן שקוראים לו חרדי, והוא אומר, המלך ערום. שבאים החרדים, אומרים, חבר'ה, אתם ערומים. אין לכם חיים, אין לכם חינוך, אין לכם צבא, אין לכם ביטחון. ערבי דורך על הראש.
אתה מחזיק רובה, למה אתה נותן לשוטר הזה רובה, ריבונו שם, הוא לא יכול לראות בו. וואלה, אין לו שוקר בכיס, אפילו לא יכול לדפוק בערבי הזה שוקר שם שהוא פיצץ לו את הפנים. אין לך גז מדמיע, כלום, מפחד על החיים שלו, חף על הרוחו. על מה אתה שוטר? תגידו לי את האמת, אני אשאל אתכם שאלה, אין לכם כלום. והם, הצבא שלנו, המשטרה עשתה עבודה מצוינת, איזה עבודה מצוינת, קיבלה פצצות בפנים, איזה עבודה. איזה עבודה זה לקבל מכות. זה סוג של עבודה, לקבל מכות, לא שמעתי בחיים של דבר כזה. אברהם אבינו הוכיח לכולם, חברים, תקשיבו טוב. אני הקורבן, אני רוצה להראות לכם רק מה קורה לאחד שמעיז להתכחש לשטויות שלהם. תנסו להתכחש לשטויות של השמאלנים, לשטויות של כל הקומוניסטים האלה שהם שמאלנים, תנסו להתכחש שלהם, רבותיי, אתה בשבילהם אפס. אתה בשביל... לך אסור להביע דעה, הם יכולים להגיד מה שהם רוצים. העולם מטורף. לא שעכשיו אני באתי לדבר פוליטיקה, שלא תתבלבלו. אני בא לדבר נטו. כל אלה שהוציאו את האלוקים מהחיים שלהם, וזה שמאלנים, זה הוציאו את האלוקים מהחיים שלהם, הם נלחמים בכל דבר שבקדושה, ותסתכלו איך שזה נראה. זה במשך כל ההיסטוריה היה, שלא תתבלבלו, אנשים פשוט לא מבינים שההיסטוריה חוזרת על עצמה. הקיבוצים זה שלהם, ושם יצא על הסטלין הזה, וכל הבהמיות הזאת. וזה מה שקורה. והם עושים את עצמם כאילו הם הרוב. רבותיי, הם לא הרוב, ולא הם אולי שחין דבר ברד, אבל הם לא הרוב. הרוב של המדינה זה יהודים שומרי מסורת. תלכו ב... מי מכם לא היה שנה או בכל שנה בבתי הכנסת בראש שנה ביום הכיפורים? תגידו לי אתם, כמה אנשים בבתי הכנסת? יש מושב או מקום שתלך ויספרו לך שבית הכנסת היה ריק ביום כיפור? אין דבר כזה. למרות הקורונה אפילו, בחצרות עמדו אנשים, ברחובות, בחום, בצום, הוא עומד מול השמש ומתפלל. איפה יש דברים כאלה? אנשים שכל השנה לא מגיעים לבית הכנסת. רוב ככל העם הזה, רבותיי, אוהב השם, אוהב תורה, אוהב מצוות, ויש כאן קומץ קטן ורעשני שמנסה להכחיש את מציאותו של הבורא יתברך ואת מציאות התורה, ולהפוך את בני התורה לשחורים ולאנשים שהם סוחטי כספי הציבור. פעולות השכר יפות מאוד. הם עומדים שם על הברז וגונבים את כל הכסף, ואומרים, הגנב שם, הגנב שם, אל תסתכל פה. הדתיים, תורה. אני הסברתי לכם פעם, היה בבני ברק כולל שקראו לו כולל מעלות קדושים של הרב יונה, שם ישבור אותו. אז שם, זה כולל שנמצא שם בעלייה כזאת ליד רחוב רבי עקיבא, יש שם קופת צדקה, אתם יודעים, כמו שבכל בית כנסת יש קופות צדקה. בגנבים, בפרט כל מיני נרקומנים, אוהבים ככה להיכנס לבית הכנסת ולשדוד קופות צדקה. אז הם היו באמצע תפילת 18, הוא ידע שב-18 אף אחד לא זז, הוא רואה את כולם מתנדנדים. מה הוא עשה? אתם יודעים, יש תמיד בבתי כנסת האלה, יש קולבים ויש על זה חליפה מבעד, הוא הלך מיד לשם, הוא לקח איזה חליפה מבעד שם על עצמו, הוא עומד ליד הקופות, וכל רגע הוא עושה שלום לצדדים. ופתאום הוא לקח קופה אחת בשקט, הוא מכין עושה שקית ועוד קופה, היה שם כסף. הוא ידע מתי לבוא. ופתאום הוא פותח לריצה. אנשים גמרו 18, התחילים לרוץ אחר. אתם יודעים, בבני ברק, אם מגיע איזה משהו מוזר או משונה, תוך שנייה 7,000 איש נמצאים מסביב לראות מה קרה. זה בני ברק, אין מה לעשות. בקיצור, אחד רץ, פתאום אתה רואה כל בני ברק רצה. כולם רצים, הנה הגנב, בעפתי בו, וכולם באו. קיבל ספרינט למועדי הבונה, חסידים באים אליו, אחד יושב עליו, מגייץ אותו, זהו. אין יודע, אפילו אם שלחו לחברת האשראי, לא יקבלו חזרת הכרטיס של הגיוץ. הלך. הוא ראה את כל עוד נשמתו בו. מה קרה בסוף? הוא מצא לעצמו רעיון מאוד מקורי. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עשה מהר סיבוב, וחזר ונכנס בתוך הקהל, והוא צועק להם, הנה הוא, תפסו אותו, הנה הוא, תפסו אותו. פתאום אחד, על המזל שלו, אחד מאלה שהיה בדיוק לידו והכיר את הפנים שלו, משהו, הנה הוא, תפסו אותו, בוא, הנה! שברו לו את העצמות שלו. אתה צועק הנה וזה אתה בעצמך. בדרך כלל הגנבים, הוא אומר הנה ותפסו אותו. מי זה? הוא בעצמו, ראש הגנב בוער הכובע. הדתיים גנבים, ההוא גנב, כל הפוסל במומו פוסל. כל הפוסל במומו פוסל. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. אברהם העברי, ספר התורה שלנו, בחומש בראשית נקרא בלשון חז"ל ספר הישר.
למה ספר הישר, שואלים חז"ל? מפני שכתובים בו האבות שהיו ישרים. אתם יודעים מה זה ישרות הלב? זה אברהם, יצחק ויעקב, זה האבות שלנו, זה כל הדורות של התורה, ישרות הלב. אני לא פוזל לא ימינה ולא שמאלה. אני לא מחפש לקחת לך ולא להזיק לאף אחד חלילה. הפוך על הפוך על הפוך. אני פה בעולם הזה כדי לאזן, כדי לתקן, כדי לעזור, כי אמרתי, עולם חסד ייבנה, לתת, ואברהם אבינו הוא סמל החסד. סמל הנתינה. סדום ועמורה, בדיוק ההפך. זה שמאלנים, סדום ועמורה. מה זה סדום ועמורה? שמאלנים. לך, ואמרו לה אסור ממנו, דעת רכה לא חפצנו. איזה מין חוקים מטורפים יש להם, אסור לפרנס עניים. אסור לפרנס עניים. פעם היה אצל, פעם הגיע הגאון חתם סופר, כמדומני זה היה. הגיע לעיר, של לעיר שלו, ששמו אותו שם שיהיה הרב שלהם, התחיל להיות רב שם במדסדורט, כמדומני הוא הגיע לשם. ואמר לגבאים, תקשיבו טוב. אני באתי לפה להיות רב שלכם. אני מבקש מכם, אל תבקשו ממני אף פעם לעשות תקנות ישנות. רק תקנות חדשות. טוב. יום אחד, באו אצלו, הגבאים, בואו בפיהם בבקשה. כן, מה אתם צריכים? יש לנו תקנה חדשה. או, מה התקנה? אמרו, תראה, יש פה איזה בעיה בעיר, אנשים עושים חתונות, עושים בר מצווה, עושים אירוסין, עושים ברית מילה. באים העניים מסתובבים, צדקה, צדקה, אוכלים את הראש. אנחנו רוצים לאסור על העניים לבוא, אנחנו נאסוף כסף מכולם, קופה מיוחדת, והעניים לא יפריעו בחתונות, בשמחות, יבואו לקופה ויתנו להם. החפץ, הגאון חתם סופר, רבי משה סופר עליו שלום, דפק על השולחן. מה יש לכם? לא אמרתי לכם לא להביא תקנות ישנות. הוא אומר, הרב, זה לא תקנה ישנה, זה חדש, לא היה פה בעיר אף פעם. אמר להם, זה ישן, זה היה בסדום. זה כבר היה בסדום! שם לא הרשו לעניים להסתובב! שם לא הרשו לעניים להסתובב. זה תקנה ישנה. בסדום ועמורה, אני שהיה מסתובב והיה לו גזר דין מוות. אסור לתת לו צדקה. שימות מרעב. אצלנו פה זה עיר כזאת שאו שאתה עובד ואוכל, או שאתה נחמה לאכול, נחמה לעבוד, תמות. שבעת הלחם. בזו לעניים, הרגו את ביתה של לוט, הרגו אותה, פוטית היו קוראים לה, על מה הרגו אותה? היה איזה עני אחד מספר את הגמרא, שהיה המחכים כל סדום שהוא ימות, כי אסור לתת לו הרי אוכל, אז כמה ימים לא אחד ימות, עוד יום, עוד יום, בואי נה, הוא חי, מה זה חי, הולך, זז, איך זה יכול להיות? מה קרה פה? עקבו אחריו, מה ראו? הבת של לוט הייתה הולכת לדלות מים מהבאר, הייתה מחביאה אוכל בפנים והייתה נותנת לו בסתר. תפסו אותה. מה העונש שלה על דבר כזה? עשתה פשע חמור ונורא נגד האנושות. החייתה בן אדם, השם ירחם שמו ויצא. מה עושים לה? מרחו את גופה כולו בדבש. ושמו אותה בתוך כוורת דבורים ונתנו להם לעקוץ אותה עד מוות. וככה הרגו אותה. ועל זה אומרים חז"ל שנאמר בפסוק, ויאמר השם ארדנה ואראה כצעקתה. איזה צעקה? צעקה של אותה ריבה, ריבה זה נערה, שצרחה צרחות מוות, ומתה באכזריות, למה? החטא היחידי שלה זה שהכינה לי והצילה אותו ממוות. אתם מבינים רבותיי, זה כל זה בשם החוק, בשם ההומניות, בשם ה... שמע, זה ככה אנחנו ניצור עולם יפה, עולם מסודר, לא יהיה לנו פה עניים יסתובבו, כל הארכי פרחי, מי שעובד מגיע לו לחיות, מי שלא שימות. כן, חוקי סדום ועמורה. חוקי סדום ועמורה. וכל אחד מלביש על זה איזה שם, שזה יראה יפה וזה יראה הומני, ומה קרה לך? זה קדמה, זה קדמה לגיהנום. אדם מגיע לעיר, אסור להחסן אותו. אין דבר כזה לבוא להתאחסן אצל מישהו להתארח. חס ושלום, אין אורחים. אסור, שאולי ידביק אותך בקורונה. אסור. מגיע אדם... גבוה, אומר המדרש, שמים אותו על מיטה נמוכה. אומרים לו, תשמע, אתה ארוך, חותכים לו את הרגליים. אתם שומעים? זה הזוי. מגיע אדם נמוך, שמים לו מיטה גדולה, אומרים לו, תשמע, אתה מיטה קטן למיטה, מותחים אותו עד שנעקרים לו האיברים. מה זה האנשים האלה? מה זה הטירוף הזה? מה, על מה רבו עם לוט? על זה שבאו אליו מלאכים הביתה? הם לא יודעים אם זה מלאכים, לא מלאכים.
אתה עושה כזה דבר נורא, והיום פשע בעיר שלנו, פשע! מכניס שני אורחים, אוי ואבוי לך! מי בא להרוג אותו? כל אנשי סדום נסע בו על הבית מנער ועד זקן. אנשים, נשים וטף. כולם צועקים, רשע! רשע, הוא הכניס אורחים הביתה. אתם שומעים כל זה בשם ההומניות, בשם ה... אנחנו אנשים נאורים, שם הנאורות. זה סדום ועמורה רבותיי, וזה דומותיה לכל אורך הדורות כולם. והפלא, שאף אחד לא מסובב את הראש שנייה אחת אחורה. להסתכל על ההיסטוריה ולראות כמה מטורפים האנשים היו, ואיך הם ממשיכים את אותה מסורת מטורפת. והאנשים האמיתיים, הישרים, הטובים, הם המטומטמים, הם הטיפשים, הם העקומים, והטיפשים הרשעים הם האנשים החכמים והנאורים, ולהם נבע תהילה. איזה טירוף זה! איזה מטורף זה! העריץ והרשע, הרשע החזר והמטורף, הוא האיש הגדול שלא נבע תהילה, ואותם אנשים שהולכים תמימי דרך ומנסים לעשות טוב. מה אתה עושה טוב? אתה הורס את העולם, אתה משחית את העולם. זה נקרא השחתת עולם. לעשות טוב זה להשחית את העולם, ולעשות רע זה לבנות את העולם. תסבירו לי איך זה מסתדר בשכל. אין שכל. אתם יודעים מה אברהם אבינו אמור להילחם? עם בית משוגעים כמו שאנחנו רואים היום. בית משוגעים כמו שאתה רואה היום. מסתכלים עליך ברחוב שאתה דתי, כאילו אתה איזה בוגד, כאילו אתה איזה גנב, כאילו אתה איזה רשע, כאילו אתה... למה? מה עשיתי לא טוב? אומרים חז"ל שבזמן המשיח ושר מרע משתולל. מי שיסור מרע הוא יקרא המשתולל. מה, אתה לא עושה עבירות? אתה משתולל, אתה בן אדם לא טוב. הרשע הוא הטוב, והטוב הוא הרע. הכל הפוך. זה סדום ועמורה. זה מה שהגמרא מספרת במסכת סנהדרין, שאליעזר, רבד אברהם, הגיע לסדום. אז הוא חשב שיש שם אנשים נורמליים, אז זרקו עליו מישהו, זרק עליו אבן, פתח לו את הראש. אז תפס אותו מהאוזן, לקח אותו לבית משפט, אמר לשופטים, חבר'ה, חשב שזה יהיה נורמלי. הגיע על הבג"ץ. אמר להם, בג"ץ, בג"ץ. הבן אדם הזה זרק לי אבן בראש. בבקשה, תשפטו אותו שישלם לי פיצויים. אמרו לו, זרק לך אבן בראש וירד לך דם? אמר להם, כן. אמרו לו, טוב, אתה יודע, כזת דם עולה 5 לירות, אליעזר, תשלם לו 5 לירות שהוא עשה לך כזת דם. מה? אתם מבינים? הוא בא שהוא ישלם לו, אומרים לו, תשלם לו אתה, כי הוא עושה לך דם. והכזת דם עולה כסף. אליעזר לא חשב פעם, אמרים חז"ל, לקח אבן, זרק בראש של השופט, פתח לו את הראש, אמר לו, מה שאני חייב לו, תשלם לו אתה. כתב, אתה חייב לי, תשלם לו, שיעבוד על רבי נתן, חבוד. מטורפים! וזה נקרא אנשים הומניים, אתם מבינים? אנשים, אתה באת מהעיר של טמבלים, פה זה סדום! רבותיי, סדום ועמורה, אדמה וצבועים, זה היה מקום יפהפה. כי כל הארץ כולה משקה. אין דברים כאלה. יופי! רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. האם היופי של העיר נמדד בצמחים? בכיכרות היפים? במזרקות המים, באנדרטות, במדשאות, בפארקים, חומי האדם, אולי איזה אגמים עם סירות, איזה יופי מתקנים לילדים. זה היופי של העיר? ממש לא. אתם יודעים מה כתוב אצל יעקב אבינו? ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום ויהיה לשם כבעה השמש. מה ראשי ויצא יעקב? ויצא יעקב מלמד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. כשהצדיק נמצא בעיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא צדיק מן העיר, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. מה ההוד וההדר של העיר? צדיק! מה היה ההוד וההדר של העולם? מרן הרב עובדיה! מה היה שהוא נפטר? פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. מה היה ההוד וההדר של העולם? הרב שטיינם על הלב שלו. הלך, פנה הודה, פנה זיווה. רבותיי, זה ההוד וההדר שלנו. העוד והדר שלנו זה גדולי תורה, זה אנשים שמעמידים את הארץ על תילת דשא, לא יעשה אותנו בני אדם, פארק יפה. זה טוב, זה טוב פארק, זה טוב לנפוש. שעשינו מזה מטרה, ושמנו את התורה בצד. כשלא נותנים כסף לעמלי תורה, נותנים אותו לארגוני טרור, זה מה שעושים. 53 מיליארד, יש כסף. זה לא ייחודיים, זה בסדר, הם אנשים טובים עם אח שמה. ולתת לדתיים ירחם השם, אתה השתגעת? אלה צריך לדרוש אותם, דרוש כל דוס, אשמד כל חרד, שפוך סיד על כל חסיד, שפוך מים על כל ירא שמיים.
מה, אתה השתגעת? מה עשו מאיתנו? איזה מפלצות עשו מאיתנו? זאת אומרת, איפה אנחנו נמצאים? מי זה שדואג באמת לבני הנוער? תגידו לי אתם. מי זה באמת דואג לבני הנוער? מי באמת דואג למשפחות שיש להם בעיות? מי באמת דואג למשפחות שהולכות להתגרש? למישהו אכפת? רב שומע שזוג הולכים להתגרש? אני אומר לכם, אני שומע דברים כאלה, אני משתגע. אפילו שאין לי זמן, אני הופך את העולם למצוא זמן, ואני לא נושם. ואני יושב, ואני מתאמת, וזה, וברוך השם, סייעתא דשמיא, יש מלא משפחות שהיום חיים ביחד, באהבה ואחווה שלום ורעות בזכות המלחמה הזאת. מה? זה מעניין מישהו? בעולם שאין בתורה? תתגרשו, אתם לא מסתדרים? תתגרשו. שמה, המילה גירושי זה כאילו, סדר, לא הולך, לא קרה כלום, לא צריך להריב. הגמרא אומרת שאדם שמגרש אשתו ראשונה, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות. גירושין, חורבן. לא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. בואי נא, תלמד להעריך את מה שקיבלת. חז"ל אומרים, אדם הראשון כפוי טובה היה. אדם כזה הוא שאל אותו, אמין העץ אשר סביתיך לבלתי יכול מנו אכלת? לא, האישה אשר נתת עימדי. אתה השם, לא מבטא לי אישה, אם לא היא, הכל היה בסדר. תגיד תודה, קיבלת אישה. לא חי שאני בא לדבר על אדם הראשון, אנחנו לא נחלים להגיע לציפורן שלו 8 מיליארד אמות מתחת לחול שהיה לו בנעליי. אבל חז"ל דורשים ואנחנו צריכים ללמוד. כביכול, לגבי גדולת אדם הראשון, שהוא ענה בתשובה הזאת, זה נשמע כאילו, בואי נה, מה זה אישה שאתה די מדי? קיבלת מתנה שקוראים לה אישה, לא תהיה בודד אדם לבדו, אתה יודע מה זה להיות בודד? אוי לך, אוי ואבוי, שלא תדעו מה זה אנשים בודדים. היה פה ביהוד, לא רחוק מאיתנו, פה ביהוד. על יד הישיבה של הרב טורצ'ין, היה חצר, גר שם, היה בית כנסת של יעקב, איך קראו לו, יעקב מה? איך המשפחה שלו, זה הסבא של ימואל אהרון, יעקב הררי. רבותיי, הבן אדם הזה, עליו שלום, היה בן 80, אני הייתי בן 22, 23, הוא לחץ לי את היד, הוא שבר לי את כל האצבעות. כוח של שור, אני אומר לכם, שור הבר. הולך, בא, קונה, מרים, שובר, פונה, היה לו חצר, היה לו בית כנסת שם. הייתי מדבר איתו מלא, הוא היה בא והיינו מדברים. כל היהוד זוכרים את זה. שבוע אחד אשתו נפטרה. הוא היה בריא כמו שור. כשהוא הרגיש את הבדידות, אחרי שבוע אחריה הוא נפטר. לא חולה, ואיזה חולה. הוא יכל להקים מתים. אני יודע, למת יד היה מקים אותו. בדידות זה לא בדיחה. בדידות זה לא בדיחה. אין דבר יותר נורא בעולם מבדידות. אדם קיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא בת זוג, תגיד תודה. אין ברכה מצויה לאדם, אלא בעבור אשתו, שנאמרו לאברהם היטיב בעבורה. אדם צריך לדעת, בוא, תלמד להעריך, קיבלת מתנה. לא להיות כפוי טובה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, אברהם אבינו, אברהם הוא אבי. אברהם היה אוהב השם, אברהם היה אוהב אמת, ישר, ספר הישר, הם ישרים. אברהם אבינו כשראה אמת, הוא הלך איתה, אני ישר, אני הולך איתה עד הסוף. כל העולם, אברהם העברי, כל העולם מעבר אחד של המתרס, והוא מעבר השני. היי, אני לבד. אני לבד. אבא שלי עובד עבודה זרה, לא רק עובד עבודה זרה, ספק הראשי של עבודה זרה היה תרח. אמא שלו עובדת עבודה זרה, אחים שלו עובדי עבודה זרה, כל הדור עובדי עבודה זרה. מה אתה עושה לבד? איך תצא נגד כולם? זה בכלל לא מעניין, זה אמת אני נוסע איתה, ומה זה משנה? אני עושה את שלי, הוא יעשה את שלו. ואת הנפש אשר עשו בחרן. והייתה שם אשל בדרך שווה, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם, אשל אכילה שתייה לוויה. לוקח אנשים, 4 פתחים לאוהל, כל דכפין יתה ויכול. תאכלו, תשתו, באים גומרים לאכול, נו, איפה משלמים? עשה להם שמה. הוא אומר, זה מקומה שנייה, אין פה. הוא אומר, לא, שמה! מי זה? אמר להם, בעל הבית, איפה הוא? זה לא אתה? אני בעל הבית, אני פועל פה. אז איפה הוא? אמר להם, למעלה בשמרו. איך? אמר להם, זה מי שברא את העולם. אתם רוצים להודות לו? בבקשה, תברכו פה, לא עלי כסף. ככה היה נותן לאנשים לאכול,
והיה מקריא להם את שמו של הקדוש ברוך הוא בפיהם. היו מודים לקדוש ברוך הוא, ואלפים רובבות, אומר הרמב״ם, הכניס אברהם אבינו תחת כנפי השכינה. אברהם מגרר את האנשים, ושרי מגררת את הנשים. איזה עוצמה של בן אדם. נגד כולם, רבותיי, נר אחד בתוך חושך מאיר, לא יעזור לאף אחד כלום. כל העולם חושך, נר אחד עושה. בא מדליק עוד נר, עוד נר, עוד נר, עוד נר, עוד נר, עוד נר, ולאט לאט, חביבי, האור, חושך עף. חושך לא מגרשים עם הקלות. חושך מדליק בהכנס, מגרשים עם אור. כי נר המצווה בתורה ובעד אברהם אבינו היה מאיר את עיניהם של, של, של האנשים ביראת שמיים, באמונה. ולא היה מבטר על אף אחד. והיה נלחם על כל אדם, ובשבילו רבותיי לקחת בן אדם אחד ולהחזיר אותו תחת כנפי השכינה, להכניס אותו, זה היה עולם ומלואו. הוא לא רוצה שום דבר יותר מזה. לא כסף ולא זהב. והוא מוכן להתווכח עם מי שלא יהיה, וגם זה יהיה במחיר חייו, שיזרקו אותו לכבשן האש, אין לו בעיה. הגמרא מסכת פסחים, לביאה, שכאשר זרק נמרוד את אברהם אבינו לכבשן האש, בא גבריאל המלאך לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו שלום, תן לי רשות, ואלך ואציל את הצדיק מן האש. אמר לו, לא, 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 אני יחיד בעולמי, והוא יחיד בעולמו, נהל ליחיד להציל את היחיד. אני יחיד, הוא יחיד, אני. אבל בגלל שאתה רצית להציל אותו, אני לא אקפח את שכרך. אתה תציל מבני בניו את חנניה, מישאל ועזריה מכבשן האש. ואז הקדוש ברוך הוא וארד להצילו. מי ירד? הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. ואברהם אבינו התהלך, ונמרוד מסיק את כבשן האש 7 ימים, וזורק את אברהם לתוכו. מה צריך לצאת משם? קבב. שום כלום. הקדוש ברוך הוא שמר עליו. כי תלך במו האש, לא תיגבה ולאהבה לא תברבך. אברהם אבינו מסתובב, אומר המדרש, בתוך האש, ונעשה לו גן של שושנים ורדים, הכל עצים. היה מסתובב בפנים ואומר, או שענה, או שענה, שיהיה כפות. הנמרוד כמעט מת. אברהם אבינו צוחק עליו, אומר המדרש. אומר לו, אני אלוהים! אתה כפרת בי! אומר לו, אתה אלוהים? לא, אני אלוהים, מה שלומך? איך אתה מרגיש? אין לך קורונה? תגיד לי, אתה אלוהים? אומר לו, בטח. מה, אתה לא יודע? אומר לו, לא. אומר לו, אם אתה אלוהים, בבקשה. תשקיע את השמש רגע. אתה עשית הכל? תשקיע אותה. אני אשקיע אותך באש! מה זה? אני אשאל אותך שאלה, אתה יכול לענות לי? אתה יודע מה? תשיב את הרוח. תנשיב רוח. תביאו ונטלטו. לך להשפוז, יהיה מעבול. לך! אתה אלוהים! אתה אלוהים, אתה! אתה משוגע! אתם יודעים מה זה? איזה כוח זה? ילד קטן להתווכח ככה מול כולם, עושה חשבון אף אחד. אני זרוק לך כבשן האש! זה התשובה תמיד של כל המשוגעים, שאין לו מה לענות, אני אהרוג אותך! שאלו אותך שאלה? יש לך תשובה? אני אהרוג אותך. הדתיים אומרים את האמת? אני אכניס אותך לכלא. מה זה האמת? אני מהכלא, תשאיר את האמת. אחד בא, אמר המלך ההוא, כניס אותו לכלא. המלך ההוא, הוא צודק. לא, רק חכמים רואים שהמלך יש לו בגדים. רק מטומטמים אומרים שהמלך יש לו בגדים. אבל, תגיד את האמת, המלך ההוא, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מקשקש בשכל? מי שאומר את האמת, דינו למיטה. אז אמרתי לכם, אתם זוכרים שסיפרתי לכם על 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 שהגמרא מביאה במסכת עבודה זרה על קטיע בר שלום, שכשהוא ניצח את המלך בוויכוח, הוא אומר לו, מלך, אתה צודק, אתה יודע, אתה ניצחת אותי, אבל מי שמנצח את המלך צריך להרוג אותו. למה? הוא אמר אמת, מגיע למוות, ככה זה הולך בו על הנער. אמרת אמת? תמות, תמות. אסור להגיד את האמת. איך תמיד להגיד את האמת? אסור להגיד את האמת. פה זה עולם של שקר. רעם אבינו בכבשן האש, והקדוש ברוך הוא יורד להצילו בכבודו ובעצמו. וכשחניה מסל ועזריה נזרקים לכבשן האש, בא גבריאל, הוא צריך לרדת. בא יורקי מוסר שר הברד, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אני שר הברד, תן לי רשות ואלך ואצלן מבפנים ואקדיח מבחוץ. תן לי. עומד הגמרא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הלו, חילה, יש פה גבריאל המלאך, בך זה לא כזה נס גם. שר ברד, ייכנס באש. מה, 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 מה הנס הגדול? גבריאל הוא שר האש, הוא ייכנס לאש ויקרר את האש, זה כבר נס גדול. וגם אני חייב לו, נתתי לו מילה, אני חייב לו. אני אמרתי לו בזמן אברהם, אבינו שהוא יציל את בני בניו ואת חניהם של ועזריה.
מיד פתחו למלאכי שרת ואמרו, ומת אדוני לעולם, הללויה. אתה אמת, הבטחת, קיימת. אז ירד באמת גבריאל, הקדיח מבחוץ וצינן מבפנים, והשתבח שמו לעד, הציל חיים של ועזריה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, כי כל קובך לא יבוש ולא יקלמו כל החוסים בך. מי שהולך עם האמת עד הסוף לעולם לא ייפול. מי שהולך עם האמת, רבותיי, מרן הרב עובדיה עליו השלום, הלך עם האמת ברמות, שזה משהו שלא נתפס בכלל. הרב לא פחד מאף אחד. אתם מכירים פה סיפורים בארץ. מי שלא קרא קצת, לא מבין מה שהרב עבר במצרים. אתם יודעים כמה התנכלו לו במצרים? הרב שמה תיגן את חומות הדת ברמות הלאה. ההכשר שמה זה היה זוועת עולם. היו מאכילים אנשים נבלות וטרפות. חזיר היו מאכילים אנשים. בשם הכשרות. היה שם אחד נחום אפנדי, קרא לעצמו רב ראשי. הרב אומר, היה בעצמו אוכל נבלות וטרפות. היה בעצמו מחלל שבת. הרב אומר, הוא היה עושה חופה לאיש ואישה, אחרי החופה היה מנשק את הקלה. מטורף! הרב יצא שם חצי חוצץ נגד הכשרות, התנכלו לו מוות. ראש השוחטים שם היה בן אדם אלים, לא היה אחד שמסדבר איתו, כמו היום ארגון הפשע הכי גדול. הרב עובדיה לא ראה אותו. הוא שפך על הרב חומצת גופרית שעבר באמצע רחוב, לא פגע בו. הוא רדף אחריו בארץ ישראל, הוא בא לפה, רצה גם פה להזיק לרב, הלך בכותל המערבי, בורא עולם שלח ערבי, ירה לו בראש, הרג אותו. מי התעסק? הרב לא ראה אף אחד, אמר, אני לא מפחד מאף אחד, אני הולך עם האמת. ואתה ראית את זה גם פה, שם מדבר בשיעורים, ולא צריך לשמוע אף אחד. אמר את האמת, מה הרב אומר ככה? למה הוא אומר בית של גויים? למה הוא אומר? כי הוא ראה את מה שהוא ראה, הוא ראה בית של גויים, והנה הם תורים, בית של אבא של הגויים. אבא של הגויים אתה רואה. אנשים בא להם לקרוא את הבגדים שלהם שהצביעו לו, לאדם המוזר הזה, לשקרן הזה שאין בפיו אפילו מילה אחת של אמת. בנט, בנט, מה שיקר את כולם? באמת צריך נחושה, עבד עליהם בעיניים, לקח את הקולות שלהם והשתמש בהם נגדם, הכל נגד המדינה, נגד כל דבר אפשרי. שום יסוד לא נשאר בו, שום כלום, ממש נורא והיום. אבל הרב לא ראה אף אחד בעיניו, הוא אמר את האמת שצריך להגיד את האמת. באמת פעם הרב אמר איזה משהו נגד איזה מישהו, כמדומני נגד יוסי שריד, הוא דיבר מאוד חריף, ובא אליו אחד מחברי הכנסת של ש"ס, לא אגיד את שמו, הרב, בחילה, אבל הרב יותר בעדינות, אולי הרב, בשיעור הבא הרב התנצל, הרב הסתכל עליו ככה ולא ענה לו, בשיעור הבא הרב אמר, אתם יודעים מה שאמרתי שבוע שעבר? זה אמת לאמיתה! יוסי שריד רשע בירושע! הרב! אף אחד לא יגיד לי מה להגיד. אתה באמת תמוע, אתה תגיד לרב מה להגיד? הוא רוצה להגיד, הוא יגיד, הוא מבין שצריך להגיד, מי אתה? נראה לך, מי אתה? אתה תגיד לרב מה להגיד? הרב רואה לי נכון להגיד, הוא אומר, לא צריך לשמוע אף אחד. הוא לא ראה אף אחד אף פעם בעיניים, הוא ראה את האמת, הוא הלך איתה. אתם יודעים מה זה רבותיי להיות בחור בן 18 בירושלים? ולצאת בהלכות נגד הבן איש חי, שכל גדולה מקובלים בירושלים, כולם עיראקים, משתחווים לבן איש חי. הרב לא רואה בעיניים, הוא רואה אמת. תורה היא, בתורה אין מונופול לאף אחד, לא תגור מפני שלא תגרות, ורח מפני שזה עריכות דברים, יש לזה רבי חיים מבולושין, שאם אדם רואה בתורה אמת, והוא רואה נגד פוסק, לא משנה מי שלא יהיה, אסור לך לשתוק, אתה חייב לדבר. אתם יודעים מה עשו לו הרב? הרב כדור בעצמו נידע אותו, בגלל שהוא יצא נגד הבן שחיים. הוא לא יצא נגד הבן שחיים, הוא אמר, חבר'ה, אני אומר לכם, מה כתוב? אנחנו קיבלנו רות מרן, בן שחיים בבגדד, פסק כמו רמה, ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת, 1, 2, 3, הדין כזה וכזה. לקחו את כל הספרים שהרב חיבר, שרפו אותם ברחובות. אתם יודעים מה עשו לו? הרב היה שוחרר בבית שבוע שלם, חולה. חולה, בוכה בלי הפסקה. אתם יודעים, הוא בא לבקר אותו. רבי אפרים הכהן, עליו השלום, רבי עזרא עתיה, ראש המקובלים, רבי אפרים הכהן, אבא של רב שלום כהן, עליו השלום, שישם שמור אותו, שיבדל לחיים. הוא, מגיעים אליו הביתה, אמרו, חכם עובדיה, מה זה? עכשיו, הם לא יכולים להיכנס אליו הביתה. למה? לדירת חדר אחד, וכמה ילדים. הכל בית מזרונים, מזרונים. הם מדברים איתו מבחוץ. הוא אומר להם, עשו לי עוול. מה קרה? אז הוא מספר להם. הוא אומר להם, תביאו אותם. אני אגיד להם מה שיש לי להגיד. הם יגידו, אם הם ינצחו אותי, אני יודע. אבל מה זה, זה תורה או שזה מסחרה? אני אומר אמת. אבל אתה הביאו אותם, והרב הוכיח לכולם, ואחר כך
הרב עזרא עטייה והרב שלום כהן עליהם, הרב והרב אפרים כהן עליהם השלום, הרימו את קרנו של הרב ויצאו על כל אלה שיצאו נגדו. מסתכל עד היום, מי לא לומד בצורים של הרב הליכות עולם, שזה על הבן איש חי. אומר הרב, אני אתם אומרים שאני אין לי כבוד לבן איש חי. אומר הרב, אני בגיל 14, תקשיבו טוב, בגיל 14 ידעתי את כל השוט רב פעלים של הבן איש חי בעל פה. שמעתם ילד בן 14 יודע שוט רב פעלים? הלוואי שתדעו לקרוא אותו. אתם יודעים מה זה שוט רב פעלים? זה אותיות כאלה קטנות, כל תשובה ככה. ידעתי את כולו בעל פה. איפה יש דברים כאלה? איפה יש דברים כאלה? יש אחד, רבי יהושע הכהן, שמעתם עליו? רבי יהושע הכהן, זה בירושלים, הוא יודע את כל השעס בעל פה. ממש בעל פה, אבל אם אתה אומר לו דף, אתה אומר לו צד של עמוד, הוא אומר לך איזה עוד כתוב, איזה מילה, איזה תוספות הכל. הוא הרב עובדיה, אוהב אותו. יום אחד הוא בא אצל הרב עובדיה, אומר לו, חילה כבוד הרב, יש לי איזה בעיה. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, יש איזה רשי אחד בשעס נעלם לי. לא יודע, זה בב לי, ירושלמי, נאבד לי הרשי הזה. הרב תמיד היה דרכו ככה, עושה ככה, מי שיקיר אותו, עושה ככה. איזה רשי, תגיד לי. אז הוא אומר לו, כך וכך. הרב אומר לו, אני אתפלל לך רבי יהושע. זה לא רשי, אמא שעס, לא בבא בבא ירושלמי, זה איפה זה? הוא אומר לו, זה רדק בצפניה וב. זה כמעט מת. פותח, הנה זה. אתם מבינים על מה אני מדבר? כל התורה כולה הייתה על, על, על הכף היד שלו. בן אדם לא נע ולא זע מלימוד התורה. יהפכו את העולם, הוא לא מפסיק, הוא לומד ולומד ולומד ולומד. הוא אומר, אין אותו שום דבר. ובחל תלמידי חכמים שאין להם מה לאכול. ובחל כל אלמנה, ובחל כל אדם, ומי שהיה רואה אותו בר בינן שלא יבוא ולא יש החייל היה נהרג, הרב היה בוכה בדמעות של איש צורע. אתם לא מבינים כמה הרב היה מתפלל. אנשים חושבים, כן, בני תורה, רבנים. הלו, עזוב אותך מבלבולי מוח. מי זה הרבנים? מי זה הרבנים? אני אגיד לך. הרב עובדיה היה המפקד הכי גדול בצה"ל. לא, באמת. כן. הכי גדול בצה"ל. שמעתם על מבצע אנטבה, מבצע יונתן, יוני נתניהו, אח של ביבי. אה? יוני נתניהו יצא למבצע. מי הוציא את המבצע הזה לחוצה? היה בזמנו יצחק רבין. יצחק רבין רצה לצאת למבצע, מי שזוכר על המטוס שחטפו שם באוגנדה, אני זוכר שזה קרה. כל הארץ רעשה געשה. מה עושה יצחק רבין? עם מי הוא מתייעץ? עם שר ההגנה קספר ויינברגר של ארצות הברית? עם מי הוא מתייעץ? רבותיי, הוא צריך לצאת למבצע. המטוס מוכן, הכל מוכן, הוא אומר להם, אתם לא זזים. מה עכשיו? אני חייב להתקשר לקבל אישור מהרב עובדיה. רגע, את הקוקום, אני את הדוס? אמר להם, חבר'ה, איש קדוש עליון, אותו שואל, מה הוא אומר, אני עושה? הוא יקשר לרב, אומר לו, רב, מה? כזה דבר קרה? אמר לו, הרב, אני יכול לצאת? אמר לו, עדיין לא. חכה, תן לי קצת ללמוד תורה להצלחת העניין ולהתפלל, ואני אגיד לך מתי לצאת. אחרי שעה וחצי הרב תקשר, הוא אומר לו, צאו לשלום בהצלחה. הכל יהיה בדמות בהצלחה. רבותיי, זה היה מבצע שהייתה בהצלחה לא נתפסת. הנה בבקשה, הרמטכ"ל הגדול, ראש הממשלה ורמטכ"ל ולא יודע מה, את מי שואל? איך אמרתי פעם למישהו? הלו, אני אגיד לך משהו. הבן שלך יהיה רופא ויהיה לא יודע מה ויהיה. תדע לך, בסופו של דבר, הכי גדול זה הרב. אתה יודע למה? מראה למה. מדוע אני אגיד לך? תאר לעצמך שאתה הולך היום לרופא משפחה. לא אתה, חס ושלום, שלחוץ ממך, איש אחד הולך לרופא משפחה. הרופא אומר, תשמע, זה לא התחום שלי, יש לך משהו מסובך. שולח לך מישהו יותר גבוה. והגבוה אומר, אוי ואבוי, צריך עוד מישהו יותר גבוה. ואתה הולך ליותר גבוה. ובסוף שולחים אותך לאחד שנמצא בסוף העולם שמאלה. הכי הכי רחוק, וזה הרופא הכי מומחה, ואם הוא לא עוזר לך, אתה מת. זהו, זה מה שנקרא הקו האחרון. והגעת לרוב, ומה הוא אומר לך? תראה, אני לא יודע מה להגיד לך. אתה יודע לאן אתה הולך עכשיו, מהרופא הזה? לרב. אמרתי לו, זאת אומרת שאם הלכת אחרי הרופא הכי גדול לרב, אז מי הכי גדול? הרב, הרופא אמר שאין מה לעשות, מה עושים? הרב, תעזור לי! אם הרופא לא יכול לעזור לך, מי יעזור לך? הרב. והרב, למה הרב יעזור לך? הגמרא אומרת שמי שרוצה שיש לו, אם יש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל רב, תופס ישיבה. שמעתם? יש לו תלמידים, לומדים תורה, יש לו ישיבה, ברכה שלו, גמרא מפורשת. ואברהם אבינו היה לו ישיבה. אברהם אבינו היה לו ישיבה.
שם כתוב אצל אברהם אבינו, שאברהם אבינו לקח את דמשק אליעזר, ואת כל ילידי ביתו, שם הוא לקח, שם חז"ל אומרים שהיה לו תלמידים שלמדו אצלו. וחז"ל אומרים שאברהם נהנה שעשה פרקימטיה בתלמידי החכמים. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. אין לנו שיעור על התורה הזאת, לא יעזור לאף אחד שום דבר. אברהם הוא אבי, על מה הוא נהיה אוהב השם? שהוא היה טייס, שהוא היה טייח, שהוא היה היסטוריון, שהוא היה עובד השם, שהוא היה איש אמת, שהוא הלך איתה עד הסוף. והוא נתן יד לקדוש ברוך הוא ואמר לו, 10 ניסיונות? שיהיה 10, שיהיה 50, אני איתך, אני מת איתך. מת, מת. איך אמרה רות לנעמי? באשר תלך ילך, באשר תלין ילין. באשר תלין ילין, באשר תמות ימות, עמך עמי ואלוהיך אלוהי. רק המוות יפריד ביני ובינך. היהודי אומר, שחוץ שמע, יש משהו שיכול להפריד בינינו וגם זה לא יפריד בינינו, זה רק יקרב בינינו, זה המוות. שגוי בא אליי ואומר לי, יאללה, אתה בואי, תעבוד עבודה זו, כך, תשחט. אז מי אתם מאיים? אתם יודעים, מספרים שבדרך הלצה, שפעם היה, יש יהודים כאלה שהם אוהבים להחמיר וכל דבר אצלהם זה, הם קוראים להם בריסקר. כל דבר אצלהם זה, אז מספרים שפעם הגיע איזה גוי אחד ליהודי אחד כזה, אמר, בואנה, אני שוחט אותך! תעזוב אותי, אני שוחט אותך! אמר לו, טוב, למה אתה שוחט? כי אתה יהודי! טוב, אז תן לי לברך! תן לי לברך שהולך למות על קדושת השם! טוב, תברך מהר! יאללה! סכין מוכנה! אמרו, ברוך אתה השם, לכל אחד שקדוש המסתם מצוונו! וקדוש... איך שהוא גומר לברך, הגיעו שוטרים, הגיעו חיילים, זה ברח. אז הוא רודף אחריו, אמרו לו, הפסק, הפסק! בירשתי, הפסק, בוא! מה אתה הולך, תמשוק? יהודי זה משהו לא נורמלי. היהודים, הערבים, הגויים מסתכלים כמו למשוגעים. תראה כמה הם מטורפים, מטורפים על השם, כן? סטלין לא יפריע לנו. היטלר לא יפריע לנו, עם מה שמה ויאבד זכרן. האינקוויזיציה האלה, כל שוטרי האוטו דה פה, כל המדורות של החולרות האלה, הרשעים, הארורים, האכזרים האלה. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן צמחה. אברהם אבינו זה היה אחד שנתן לכולנו כוח לקפוץ לכבשן האש. הוא נתן לנו את הכוח. הוא השריש בכל יהודי את העניין של מסירות נפש. יצחק פשט צווארו על גבי המזבח. הוא קיבל כוח מאבא שלו שכפשט זה קפץ לכבשן האש. והאבות הללו רבותיי התחילו לכולנו, התחילו לכולנו, לכולנו. כוח של מסירות נפש. כוח של מטאורי שלא רואים אף אחד בעיניים. לא מעניין אותי מהגויים. בוודאי שלא מעניין אותי מיהודים שמתנהגים כמו גויים. אתה לא מעניין בכלל ואתה לא מפחיד אותי. עברנו מספיק. מטורפים בעולם. אז עוד משוגע אחד. עוד משוגע אחד. מה אתה יכול לקחת לי? תן את הגוף. הגוף הזה במילה בסוף ילך. אם לא היום, אז עוד כמה זמן. אבל הנשמה לעולם לא תוכל לגעת. וזה הכי מרגיז את כולם. רבותיי, כולנו צריכים להתחזק ולדעת ספר הישר, ללמוד להיות ישרים, ספר האמונה, ללכת עם אמונה תמימה ושלמה במי שאמר והיה עולם, לשמור על המצוות, לא לעשות חשבון לבני אדם, לא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם, זה הסעיף הראשון בשולחן ערוך, מה שכותב הרמ"א. אני לא מבש מאף אחד, אני עושה מה שאני צריך לעשות, אני צריך לברך בעבודה, אני מברך. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי העץ. זה לא נורמלי. לא, אתה נורמלי עם עגיל וקוקו. אתם מבינים? זה הנורמלי. הוא הולך לך עם חצאית, הוא נורמלי. סקוטים, מדרובים עם חצאיות, זה הנורמלי. בסדר, אם זה הנורמלי שלך, לך לשם, יא מבול. שם חיבלתך עמך. אני יהודי מברך, אני לא נורמלי? אני מניח תפילין לא נורמלי, עומד מתפלל 18, אני לא נורמלי? שתבח שמו לעד. לא צריך לי, אם באמת זה הלא נורמלי, אני רוצה להיות לא נורמלי. אם הנורמלי זה להיות מטומטם כמוך, אני מעדיף להיות לא נורמלי. העולם היום לא נורמלי. היום, אם העולם היום נורמלי, אז אני רוצה להיות לא נורמלי. אם העולם לא נורמלי, אז אני רוצה להיות נורמלי. כזה להיות אני לא רוצה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. שנזכה באמת להתחזק וללכת בדרכי אבותינו, רבותינו הקדושים. ללכת בדרך ישרה, לא לעשות חשבון לאף אחד, לא לבוש מפני המלעיגים בעבודת השם. נזכה בזכות זה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן ואמן, כן יהי רצון.